מה, אתה נורמלי? ליגי, מה, גמת עם הדבר המכוער הזה? למה כל הבנות שמות את זה? זה נראה כמו קולר. וואף, וואף, וואף! נורא מצחיק לי, גל. וואף, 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 וואף! מה? וואף, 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 וואף! אני לא מבין. על החיים ועל המוות כפול 729 פפאי! וואף וואף וואף! וואף וואף וואף! אני יודע שאתם יודעים שאני יודע שאני לא יודע כלום, אבל אתגר הבונזו בום! טוב, החוקים הם כאלה באתגר הבונזו. מולנו יש בונזו, זה אוכל של כלבים. אני אגיד לכם את האמת, אני כל פעם שאני רואה את לוי אוכל, בא לי לטעום. עכשיו שאני מריח את זה פה, זה מדיף ריח למעלה, בא לי למות. אני רוצה לגלות סוד. פעם הייתה לי כלבה, ופעם אחת לקחתי בונז אחד וטעמתי. הייתי בת 12, וזה היה לי די טעים אז, כאילו. אמרתי לצחיק. מישהו הולכת לנצח באתגר הזה בקלות. אוקיי, זה לא כזה מוזר, אבל לא היה לי את האומץ לקחת שוב. רגע, למה לא המשכת לקחת? כן, למה? מה זה לא היה לי את האומץ? זה טעים. כי זה בונזו. זה רעיל? זה חוקי בכלל להאכילה? אני לא יודעת, אולי נמות בסוף הסרטון הזה, אבל לפחות נמות ביחד. מי יערוך את זה? טוב, שלושה חלקים יש לאתגר. חלק ראשון זה לאכול בונז אחד. רגע, אנחנו ברצים לכם לאכול. אני לא יודע, אני מפחד. אחר כך, האתגר השני זה לאכול שלושה. ואחר כך לאכול את כל הצלחת כולה. מי שעושה את זה ראשון, כל אחד מהשלבים מנצח. אנחנו התערבנו, אלי וליגל, מה יקבל המנצח. אז דבר ראשון, מי שמנצח, זאת אומרת שזוכה שהשני יהיה עבד שלו לשבוע, כולל עריכת הסרטון הספציפי הזה. אז זה, כן, נכון. פרס די שווה, כאילו הייתי ממש רוצה שתהיה עבד שלי. לא יקרה, לא יקרה לעולם. בואו נתחיל באתגר. קודם כל, חשוב, חשוב, חשוב להזכיר לכם בבית לא לנסות את זה לעולם, לעולם, לעולם. זה כנראה מאוד מאוד מסוכן, ואם אתם כבר מנסים את זה, לפחות שיהיה לכם מים. אבל לא, אל תנסו את זה, באמת לא מצחיק. אתם גם הרבה יותר קטנים איתנו כמובן. מערכת העיכול שלכם עדיין לא בגירה כמונו, ואנחנו יכולים לשאת בתוצאות. אתם אל תעשו את זה. אני לא יכולה, אני קטנה. מתחילים באתגר, בונז אחד, אכן. לא, די, נו. אפשר לא לעשות את זה בכלל? למה שמישהו בכלל ירצה לאכול אוכל של כלבים מול מצלמה? אם הייתי רוצה, הייתי תואם את זה לבד בבית. איזה ריח יש לזה? של בונזו. טוב, יאללה, 3-4. רגע. תביא לי יד. בואי אני אגיד לך מה יש פה, סבבה? לא, אל תגיד לי. אחרי שאני אוכל, אחרי שאני אוכל. תקשיבו מה יש בתוך הבונזו הזה, סבבה? יש עוף, יש בשר, אבל לא כמו העוף, הבשר שאת מכירה. וואלה, כי זה ככה נראה. יש פה חלקים שלא עברו סינון של בני אדם. זאת אומרת, כל מה שנשאר, כולל עצמות, כולל האור וכל לא את הדברים את זה, האלה. אני לא אוכלת את זה, אתה נורמלי? מה אתה אומר לי? אני קראתי שיש פה גם ציפורניים. בן! מה זה? אבל זה בסדר, מקסימום. מי אוכל את זה? תגיד לי! לוי נהנה מזה, נו. יאללה, 3. רגע, שמים הכל בפה. 1. וואי, אני מפחד. תקשיבו, זה נגמר בבית חולים, בדוק, קל. 3. 4. ו... זה לא טרי. בסדר, לא רע. לא, זה רע מאוד, זה קרטון. קרטון, כן. תשמע, אם ככה אני... נכון, יאללה זה כזה, יש לי... זה עוף כזה? לא. זה עוף עם פלסטיק. קרטון. טעם של קרטון. האמת שיש לזה... בונה, לוי, אחי. יש לזה טעם בדיוק כמו שזה נראה, כאילו, לא דמיינתי את הטעם של זה אחרת, נכון? טוב, סיימנו את השלב הראשון, זה היה יותר ניסיון לאכול את זה בכלל, אז אף אחד מאיתנו לא ניצח בראשון, בואו נגיד שזה טקו, סבבה? אחד. השלב השני זה לאכול שלושה כאלה, אני מתחיל להרגיש את זה בבטן וזה לא... זה לא טוב. ממש לא טוב. 3, 4, ו... לא נכון. אוקיי.
סיימתי. וואו, אתה מקיא? מה יש לך? בבו, אל תקיא. אוקיי, מה אתה מגזים? זה לא כזה גרוע. לא, נשבע לך, זה הדבר הכי מגעיל שאכלתי, זה מעלה לי בחילה אמיתית. טוב, שלב אחרון, לאכול את כל הדבר הזה. לא הבאת כזה דבר. מה זה? מי אוכל את כל זה? מה, אתה נורמלי? אני הולך לאכול את זה, האמת שכן. תשמעי, שבוע שלם, את עושה כל מה שאני אומר לך, כולל לערוך את הסרטון הספציפי הזה, ואתם יודעים כמה זמן זה לערוך סרטון. האמת שאין לי כוח. טוב, שלב אחרון, מי שמסיים ראשון את קערת הבונזו הזאתי, הוא בעצם המנצח. והאמת שאני קצת מהססת, אבל יש לי פה סיכוי לנצח אולי? 3, 4 ו... אוי, ו... ניצחתי! נשאר לך פה קצת טעם ההפסד. משרתת שבוע שלם וזה הולך להתחיל מעכשיו. בואנה, עולה לי על הבונזו קצת. איך עשית את זה? בואנה, אתה אכלת כמו בהמה, כפרה, מה זה? בואנה, אני רואה אותך רק זה, עלה לי. לא. וואו. באמת עולה לי. באמת עולה. לא, איך! זוזי. ללחוץ!